נתן. לא עושים, תהיי טבעית. פשוט טבעית. את מצלמת? כן. צלם, צלם. היי לכולם! יצאנו לדרך. היי! כעבור 5 שעות. קודם כל, ברוכים הבאים לבלוג החדש. זה בלוג חדש, זה סרטון חדש. אה, יש! רואים אותי? רואים! כן! סוף סוף אנחנו... טוב, זה החבו שלי מהלימודים. ארז, נועה ודותן, תגידו שלום. היי! תעשו סאבסקרייב ולייק. נועה היום גילתה מה זה סאבסקרייב. אני ממש מתרגשת להיות בוולוג שלך, כאילו... חיים שלי! זהו, מבחינתי זהו, הגעתי לטופ. חבר'ה, חתימות אחר כך, רגועה, אתם שמה? תזכרו את הרגע הזה. קיצר, אנחנו באנו, נסענו דרך ארוכה, קמנו בזריחה, יצאנו, הגענו לשדה נחמיה. שדה נחמיה, וואו! ואנחנו בדרך לנחל, לירדנית או לירדן? מה, כאילו, מה ההבדל? לחצבני. אנחנו לא בירדן פה, אני שמעתי משהו ירדן. כן, אז רגע, כל הירדים האלה, יש פה עלייך מחר, סליחה. אתה גונב את הפוקוס, נועה, בוא, אתה כבר היית בבלוג שלי. בואי לפה, סליחה. ארז היה בבלוג? הוא היה פעם. ארז היה בבלוג ואני לא. כי הלכנו לארוחת בוקר והוא ככה הופיע שם. אה, ראינו, בטח ראינו כל הבלוגים. נועה! כל הבלוגים שלנו. זה שראינו. זונות. עשיתי לו סאבסקרייב. לבלוג, פשוט מגיע, דוחות, דוחות. סאבסקרייב, זה למה ארז השתתף בבלוג ואתם לא. אני לא מבינה, ביוטיוב. זה למה. תראי לך את הקיבוץ, לך. אה, הנה, מה? מה יש לכם להראות? תראי, בבנייה את אומרת לי להראות. הנה הקיבוץ, שימו לב. פה יש מקלט. חשבתם שהחיים פה יפים? לא. יש מקלט. תמיד שיש מקלט שאנחנו בטוחים. האמת פסטורלי ונורא יפה פה. אני צריכה לצלם אצל דותן שם, ליד האופניים, אני צריכה לעשות שם תמונה. זה ממש לוקיישן. טוב, יאללה, אנחנו נחזור אליכם עוד מעט. ביי, ארז, תגיד ביי. היי. ביי. ביי. נועה, תחזרי. נועה, תחזרי, לא צילמתי. אני מזיע פה. נועה, הולכת לבדוק את מצב המים. די, מתי, זאת פעם אחרונה פה. הנה, קחו גם את המגבת שלי. ארז, מה, אתה רוצה גם להיות באור הזרקורים? ככה שזאתי בעורף, זה היה לפני... רגע, רגע, נועה. ככה זאתי בעורף? לא, הנה, אני איתך. שחטתי תרנגול. חם? עיקר? באי לדחוף אותך ככה. אבל כפו סבבה. ארז, לך לדחוף אותה. לך לדחוף אותה, ארז. מה, לא, מה פתאום? תגידי לי, את שבורה שלכם. יאללה, בוא נראה, תורידו נעליים. נכנסים? כן, מה, בשביל מה באים? יואו, תראו את הנדנדה שלהם. נועה, לכי על הנדנדה. הנה, גם לך יש פה. נועה, זה פשטו, מתוקות. נועה, את רוצה שנעשה על הנדנדה? אני החלקתי מזה. יאללה, תתפשטו, מתוקות. יאללה. כן, תנימה אתם חכות. בבקשה. זה כובע שקניתי משם. כן. זה שיין. שיין, בסדר. אני גם אומרת שיין. העממים קוראים לזה שיין, כי לא עשינו 5 יחידות אנגלית. וכתוב פה תנק יו, ותשלים אותי. נקס. יופי, כל הכבוד. כמה עלה הכובע? והכובע עלה 8 שקלים. מהמם, אני אשאיר לכם קישור למטה. אני אשאיר לכם קישור, זה כאן. סווייפ אפ. הקישור נמצא כאן, אבל רק אם תעשו סאבסקרייב ולייק. לייק לעמוד, בסדר? ותחפשו אותי גם נועה נקודה 22, תוכפת תוכן שיווקי. נקודה 22. תעשו לה 05245. תקשרו. כל מי מייבי, אה? I do. כל מי מייבי, I do. אני אעשה ביפ! כזה, שלא ישו. טוב, אני כאילו לא רואים אותי בבלוג, זה בלוג שלי, ולא רואים אותי. נשמה. אורחים, בסדר, בסדר. יאללה. לרה מארחת חברים בסלון. אולי אני צריכה לעשות סדרה כזאת. תעשי תוכנית רעיונות. וכל פעם מישהו אחר יבוא. אפשר לראיין אותי? סליחה, אני רוצה אותה מרואיין, בבקשה. איך תהיה? מה אני? לולי. מה תשאלי אותי? לא, איך זה להיות הומו במושב? זה הנחל, יפה, זה ממש סבבה, האמת שזה כיף. כיף? גם פה הנחל, איזה נחמד אומר על צלית הנחל. נחמד, אם אני הנחל. איזה נחמד, הנחל. נחמד מאוד, תקשיבו, המים. קרח, מים מהחרמון. קרח, חרמון. הצלחתי להיכנס עד הברכיים, הרגשתי שיש לי, שאני בתוך אמבטיה. הקפאת ביציות. כן, בדיוק. זו המילה. ולא הצלחתי. אין פה נחשים, נכון? לא, הם לא הגיעו לצפון. כן, הם כן, הם בכנרת יש. יש בכנרת עניינים, את יודעת? מה? לרה, כל דבר, כן. נלך? אני ממש רוצה. נראה לכם שאנחנו לא נעשה קייקים היום, אני אגמור אתכם. תמונות.
יאללה בואי. לירה בואי נעשה איזה כמה דקות תמונות. אני לא באתי עד לפה בשביל לעשות קייקים. אנחנו צריכים להביא את המצלמה. מאיפה המצלמה? יש לך מצלמה באוטו? יש לך מצלמה באוטו? כן. איזה מצלמה יש לך? המצלמה. היא הבאת אותה? אז למה הבכית שלא הבאת אותה היום? איזה מצלמה יש לך? לא, כשיצאנו, של קנון, של קנון. רואים אותי. כשיצאנו לאיפה? כשהלכנו למכולת, אז אמרתי, לא הבאתי את המצלמה כאילו מהאוטו. חשבתי שלא הבאת אותה מהבית, איזה מצלנית היא באוטו, תקחי אותה. עכשיו אני בטוח לא ילך. מה עשית? תתנהגי טבעי. תתנהגי טבעי. זה מצלם? עם פילטר? סליחה, זה מצלם, אם יש אור אדום זה מצלם. זה לא מצלם. זה מצלם? תקשיב את זה שכשאני בלי משקפיים ואני עושה סרטון ואני רואה מרחוק, אני תמיד חושבת שאין פוקוס עליי, כי אני לא רואה. אני חושבת שאין לי מספיק פוקוס בבלוג הזה. רגע, אבל אתם נהנים בצפון? אפשר לעשות ולוג אורח? כן, רוצה לעשות סרטון? אני אעשה סרטון. יום בחיי מלצרית, רוצים? וואה, יום בחיי קופאי. יום בחיי קופאים, מלצרית, עובדת בקייקים. יאללה, נעשה סדרה. אכלנו. עושה את האף גדול. האף גדול, נו. לך את זה. מסתיר לך, ויש אנשים מאחורייך. לא, תביאי איזה פליצה עכשיו, כולם איזה נכון. בעייתי. נועה, זה לא היום שלך לצילומים. נועה, זה מיקום בעייתי. לא, עכשיו היא נכון טוב, עכשיו. אז אנחנו ביום אחרי, הגעתי להורים שלי, הגעתי אליהם לסופה של לשמור על דייזי, כי הם נסעו לערד לחברים. אז באתי להיות איתה, הסופה שבבית. אתמול היה לי מה זה כיף, האמת שאחרי שהיינו בנחל, הלכנו גם לעשות קייקים, וכמובן שלא אכלתי לצלם לכן, כי קייקים, מים, מצלמה, נראה לי פחות טוב, שילוב פחות זורם, אבל היה סופר כיף ומצחיק. ואחרי זה הלכנו לאכול שווארמה, והיה לי יום מה זה כיפי, באמת הרבה זמן לא נפגשתי עם החברות מהלימודים, כאילו נפגשתי רק עם ארז, כי אנחנו גרים די קרוב, אבל עם נועה ודותן לא יצא לנו להיפגש, כי גם כל אחד עובד והמרחק, וזה קצת קשה, אז היה לי ממש ממש כיף לבלות איתם. היום יום שישי בערב, שירל צריכה לבוא אליי, חברה שלי, אנחנו נכין ארוחת ערב, קניתי ככה פסטה, שמנת, פטריות, שנעשה מוקרם, בקבוק יין, סלט, נראה לי אחלה ארוחת ערב, אבל לזה נגיע כבר אחר כך. חשבתי בינתיים לעשות משהו מעניין ביחד איתכן. אני עוקבת אחרי מיה דיאדיוק, אני מקווה שאני אומרת את השם משפחה נכון. אני מאמינה שרובכן מכירות אותה, היא בלוגרית אופנה, ויש לה גם ערוץ יוטיוב, וראיתי באחד הסרטונים האחרונים שלה רעיון ממש ממש מגניב. היא לקחה ג'ינסים שהיא לא משתמשת בהם יותר, ובעצם גזרה אותם, כדי לתת להם ככה חיים חדשים. עכשיו, מה שאהבתי אצלה ברעיון, זה אחרי שהיא גוזרת את הג'ינסים, היא בעצם משפשפת את הסוף של הג'ינס בפומפייה, ואז יוצא השוונצים האלה, כל החוטים, וזה נראה ממש ממש טוב. והאמת שיש לי איזשהו ג'ינס לבן סקיני שאני לא שמה בכלל, אני לא לובשת אותו, וכל פעם אני כאילו מתבאסת להעביר אותו הלאה. אז כשראיתי את הסרטון הזה אמרתי, וואי, זה יכול להיות רעיון ממש מגניב באמת, אולי לנסות לתת לו חיים חדשים, כי אני פחות שמה סקיני בזמן האחרון. אם אני שמה סקיני אז זה בדרך כלל רק שחור, ויש לי מכנס הלבן בויפרנד מזרה שאני אף עליו, אני יודעת שאם אני רוצה לשים ג'ינס לבן זה יהיה הג'ינס הזה. אז אמרתי למה שלא ננסה ביחד, מקווה שיצליח לי לתת לג'ינס הזה חיים חדשים, אז יאללה, בואו ננסה. טוב, אז זה הג'ינס, האמת שהוא כאילו קצת שמנת כזה ולא לגמרי לבן. אני מודה שהוא לא מספיק גבוה בשבילי היום, אני כבר לא כל כך אוהבת את הגזרה הזו, אבל מה יש לי להפסיד? אני רוצה בעצם לגזור אותו עד לפה, ואז אולי עם טישרט זה כן יראה טוב, עם משהו צמוד אני חושבת שזה פחות מחמיא לי, כי זה כזה חותך את המותניים, וג'ינס עם חולצה צמודה אני אוהבת שהוא גבוה לפחות כזה ככה, כי אז הוא עושה פה צורה יפה למותן. אני כן חושבת שזה יהיה יותר יפה לעשות את זה עם ג'ינס שהוא טיפה רופף ולא ממש צמוד. כן, זה הסגנון שאני יותר אוהבת עכשיו, אבל יאללה, אין לנו מה להפסיד. אז בואו נלך לנסות. טוב, אז הכנתי פה את הג'ינס, הכנתי פה מספריים שאני מקווה שהם יהיו מספיק חזקות לגזור אותו.
והאמת שאני הולכת ללכת לפי העין בערך ולגזור איפה שזה נראה לי, בלי לסמן וכל זה. הסתכלתי בערך איפה זה אמור להיות, זה משהו כזה. תכלס יותר ללכת על בטוח זה כן לסמן, אבל יאללה, לא נורא. טוב, אז הנה, זה מה שיצא האורך, בדיוק מה שרציתי. מדדתי את זה בכוונה עם משהו רופף, כי כמו שאמרתי מקודם, אני לא אשים את זה עם משהו צמוד. ובוא נגיד שיש הרבה יותר סיכוי שעכשיו אני אלבש את זה, לעומת מה שהיה מקודם, שבאמת הוא שכב אצלי כבר איזה שנתיים בארון בלי שנגעתי בו. אז באמת רעיון סופר מגניב לשדר ככה את הבגדים. תודה למיה על הרעיון. וזהו, אני אחליף עכשיו לבגדי בית, עוד מעט שירל צריכה לבוא אליי, ואני אחזור לכן יותר מאוחר. ביי ביי. שאז, תות דבר ז'ולטינגי, תקיח שטוצ'קי. אני אביא את הכל צינור מחובר כדנמוי סבלונה. Да, с левой стороны. Ничего не трогай. Вот те, которые два к дому вплотную придвинуты, я не помню, там на них крышка, по-моему, какая-то лежит. Да, желтая. Все, снимай крышку, чтобы у тебя был доступ к этим кранам. Окей, сняла. Посмотрим, помещай, какой-то из них закрыт на нокла, а какой-то из них открыт. אוקיי, תות כתורי בפנים או לחקור כאילו את ה... אוקיי, זה קרילה. שעשת קריבת? да. Все, открыла. Сейчас должно работать? У меня там ничего, но это подсветочка там. Сейчас мы лопнемся. То, быстрее, спасибо. Я закрыла, я открыла. Все, отлично, сейчас должен быть газ. То. Давай, сейчас я попробую. Сейчас. Сейчас моя вся паста испортится. О, да. Все, есть. Да, спасибо, пап. Яна, давай. Я делаю пасту из Ширель. Кто-то к тебе в гости приходит? Да, Ширель ко мне пришла. Хорошо. Давай. Топ-пап, я отойду. Я тоже, давай. Пока. איזה חמוד הוא, אותו דבר כמו שהוא היה תמיד. נו, אבל תחבי, אני סתם. לא, תצלמי, הנה אנחנו מכינים עכשיו פסטה. אבל? תראי, חתכנו פטריות, תראי להם. נגמר לנו באמצע הגז. רגע, צריך גם את זה להדליק. אה, נכון. למה קלטתי? אני פתאום רואה שזה לא מתחמם, אני עושה ככה, זה לא מתחמם. זה קטע. טוב, מקסימום אני יכולה את הסבתא שלך להכין אצלה. ממש כמה זה נוליס. טוב, בסדר, אנחנו נחזור עוד מעט. טוב, האמת שאתמול לא המשכתי לצלם לכם את הוולוג, פחות זרם לי. דייזי. מצלמים אותך, רואים אותך, תתנהגי בהתאם. אני פה עם דייזי, כן, ישנו ביחד. שני הלילות האלה. היא די עצובה, אפשר לראות גם שהיא די שקטה, כי היא מתגעגעת להורים שלי. כן, אני רגילה שהבית מלא באנשים, שכמעט תמיד יש מישהו בבית. אח שלי, אמא שלי, אבא שלי, כאילו בדרך כלל מישהו תמיד נמצא. והיא מרגישה שהם לא פה, למרות שכן, לפחות אני באתי להיות איתה. ואני כבר תכף האמת אצא לכיוון הבית. ההורים שלי צריכים לחזור מחר בבוקר, אז סבתא שלי תהיה איתה עד מחר בבוקר.
זהו, חוץ מזה, האמת שהנה יום שני אני מסיימת את הקורס באנגלית, בתקווה שאני עוברת את המבחן והכל יהיה טוב. ואני כבר מרגישה שככה נהיה לי יותר זמן פנוי. יש לי איזה 5 סרטונים כבר מוכנים. 3 מוכנים, עוד 2 שאני צריכה לערוך כבר שצריכים לעלות בשבוע הבא. כאילו זה סרטונים שבטח אתם תראו לפני הבלוג הזה, אז כל הסרטונים האחרונים שעלו. זה ממש כיף לי שככה היה לי יותר מוטיבציה לצלם, יותר זמן. אני לא מסוגלת לצלם כשככה פחות יש לי חשק או אני לא במוד. אני מעדיפה שבאמת כשאני מצלמת הכל יזרום לי ויהיה את הווייבים שלי ולא בכוח, כי אז רואים את זה. וזהו בגדול, נראה לי שאני אסיים פה את הוולוג. יכול להיות שהוא יצא קצת קצר, אני עוד לא סגורה על זה. כן, אבל אני אתחיל פשוט וולוג חדש מחר, בשבוע חדש, יום ראשון. נתחיל סרטון חדש. וזהו, אני ממש מקווה שנהניתן ככה מהוולוג. אם אתן עדיין לא רשומות, זה הזמן להירשם לערוץ. פה למטה, לכפתור האדום, להפוך אותו לאפור, מיד. זהו, להשאיר תגובה, להשאיר לייק לסרטון, אני יותר מאשמח, אני אוהבת אתכן, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.